בצורות שונות, פנים שונות, פעם הוא רזה ופעם הוא מאורהר ופעם הוא יושב בשילוב רגליים וצוחק. זה כבר אחרי שהוא הגיע להערה, זה בודה מאושר והוא שמן עם בטן גדולה. זה הכל תקף והכל דמויות של בודה. והנה אנחנו פה ליד אנדרטה לזכר החיילים שניצחו את הסיפור הזה של יפן, מלחמת עולם שנייה. הוא מגיע לכל מיני תובנות. על סמך התובנות שלו נכתבים ספרים, ועל סמך הספרים האלה מתפתחת תורה שלמה שנקראת בודהיזם. ובהודו, שהיא לא מאוד רחוקה מפה, זה מתפתח לענף אחר שנקרא הינדואיזם, והם ממש לא מתנגדים אחד לשני, כל אחד מקבל גם את התורה של השני.